שלום כולם וברוכים הבאים לפרק 2 של מה אתה מעדיף. אז יאללה, בואו נתחיל. לגור בבית עם הרבה מאוד רהיטים או לגור בבית בלי רהיטים? לגור בבית ללא רהיטים. בקיצור, לגור בבית עם הרבה מאוד רהיטים או לגור בבית ללא רהיטים. אם יהיה הרבה רהיטים, כאילו זה יהיה טיפה מעצבן, אבל לא רהיטים, כאילו אשכרה שולחן רהיט, ארון רהיט, אפשר להגיד שמיטה זה רהיטים, כאילו זה כאילו רהיטים, שולחן אפשר להגיד רהיטים, תמונות, השולחן בסלון, הספה, השיש במטבח נגיד, המקרר, זה לא כזה רהיט, אבל אתם מבינים מה אני אומר? אי אפשר בלי רהיטים. כן, זה היה ממש קל. טוב, יאללה, קדימה. ללכת עם חולצה רטובה או גרביים? גרביים. מה? איך? אבל איך? גרביים כאילו, אני במילא, סליחה שאני אומר, אבל עם גרביים אתה מזיע, כאילו ברגליים, אז זה יתייבש, כאילו עם חולצה, כאילו ייקח זמן, ונגיד זה בחורף זה לא שאלה, כאילו זה גרביים קל. הארי פוטר או שר הטבעות? אני אלך על הארי פוטר, כאילו לא תביני בשניהם, אבל הארי פוטר זה יותר מוכר, וזה לחזור בתשובה, לחזור בשאלה, לא זה ולא זה, אני אעשה לחזור בשאלה, כאילו אף פעם לא האמנתי. פלאפל, איכשהו אמר פלאפל. לגור באוהל ביער, לגור בספינה בים. ספינה, מה כבר יקרה, כאילו באוהל יבוא אליי זה טוב. משקפי שמש או כובע, משקפי שמש. זה שאלות כלילות. להיות מורה למשך כל החיים שלך, להיות תלמיד. אני אגיד לכם את זה ככה. להיות תלמיד, זה אומר אתה לא תתפתח, אתה לא יכול להרוויח כסף, לא כלום. מורה, אתה מרוויח כסף. כן, ההורים דואגים לך בתור תלמיד, זה פלוס, אבל עדיף להיות מורה כאילו, כי אז יש לך יותר רמת השכל, למרות כאילו שיש מורים מפגרים שמתקנים אותם. אני מעדיף כאילו להיות מורה, כי יש לי הפסקות, אני יכול להבריז, כאילו, אתם מבינים מה אני אומר? כן. 15 אחים או להיות בן יחיד קל? זו שאלה הכי קלה שיש לי. בכל פעם שתלך לשירותים, שני אנשים יכנסו איתך יחד, לא יחד לשירותים לעולם. וואו. תקשיבו, כאילו לא ללכת לשירותים לעולם זה משהו אחד, אבל אני יכול לך הרבה נגיד על שיח, כאילו לבנים זה לא בעיה, כאילו שולפים, אתם יודעים את מה, ופשוט משתינים כאילו על איזה שיח, ומחרבנים אפשר להסתתר באיזה שיח. אני לא מבין את ההיגיון ששתי אנשים ייכנסו איתך יחד. אם אתם משתינים, ולא אמרו אם זה בנות נכנסות עם בן או אם זה או שתי בנים נכנסים עם בת, אתם מבינים? אני אומר כאילו סוטה. נסטלה או פלדמן? נסטלה. בית גדול בעיר, בית קטן בים. בית, ברור, בעיר, מה יש לי בים? שיהיה מזגן טוב בכיתה, שיהיה כיסאות נוחים יותר בכיתה. אוקיי, תקשיבו, אני אגיד לכם את זה ככה. בכל השש שנים שהייתי ביסודי, המזגנים חרה וגם הכיסאות חרה. וכיסאות, כאילו, מה יכול להיות בנוח? כאילו, יביאו לנו כיסאות גיימינג? אם כן, וואלה, זה לא הייתה שאלה, אבל מזגן טוב בכיתה. זה תלוי מתי, כאילו, אני מעדיף כיסאות נוחים, כאילו. מזגן לרוב תמיד יש. טלפון על רטט או על שטק. רטט. כן. צנוע חשוף. כן, אין לי בעיה. ברור שאני אתלבש צנוע, כאילו, what the fuck, למה שאני אהיה ערום? מטוס פרטי, סירת מרוץ, מטוס פרטי, וואי, איזה שאלה, וואו, לשלם, אתה יכול לטוס לאן שבא לך, כמה שבא לך ומתי שבא לך, או סתם לנסוע בים. שאלה קשה. לראות טלוויזיה או להיות במחשב?
אני מבין למה אומרים, אבל אני לרוב, אני אשכרה רוצה לכם את הסרטונים במחשב, ואני נהנה מזה ומשחק וזה, אתם מבינים מה אני אומר. יאללה, שאלה הבאה. יאללה. אילת או טבריה? וואו, אילת כל כך. מי הדפק שיבחר בטבריה? לאכול על ידי בן אדם, לאכול בן אדם. איך, למה שאני אוכל? אם סיבת אני מעדיף לאכול על ידי בן אדם, כאילו לא צניחה חופשית או ליפול מצוק. צניחה חופשית. שני דברים מאוד מפחידים אותי, אבל פה יש לי מצנח בדרך לשרוד. פה אין לי דרך כל כך לשרוד. לנסוע באוטובוס או ברכבת. אוטובוס זה כזה ריח קלמנטינה כזה, ולנסוע ברכבת זה כזה ריח טוב, אתה עם מושב, כאילו חד קרן או דרקון. חמוד או מטורף, אני בא לעזה כזה, עם הדרקון שלי. שמפו סבון. אוקיי, תקשיבו טוב למה שאני אומר לכם. ובנים, סליחה שאני חושף את הסוד. אני לא עושה ככה, אבל הרבה בנים עושים ככה. כל שמפו הוא גם סבון, אבל לא כל סבון הוא שמפו. תחשבו על זה. בנים לרוב משתמשים בשמפו גם לסבון. וזה למה כאילו מצריכים, סתם, לא באמת. אבל אני בטוח שהרוב כן. אז כאילו זה די בחירה קלה. שמפו כאילו, כי רוב הבנים עושים ככה. אני בטוח שלפחות 10 צופים שלי ככה. אני אישית אומר לכם לא. אני גם עם סבון וגם עם שמפו, אבל כאילו כל שמפו וסבון, ולבנות יש סבון למרפקים, לציפורניים, יש להם לכף רגל, לבוהן, לבצ'כיה זה במרפק, יש להם לכל דבר, סבון פנים, סבון אף, סבון לחי, סבון עין, כל דבר. שמפו, אוקיי, כן. לאכול על ידי כריש, לאכול אך ורק דגים. אוקיי, פרט מאוד חשוב עליי. הדבר שהכי אני שונא זה דגים. ולאכול על ידי כריש זה מוות איטי. כאילו, אני מעדיף לאכול דגים, כאילו. אבל כולם, ערוץ לולי או ערוץ אופ. זה קשה. ערב או בוקר, איך בוקר? בוקר זה סיוט, זה הדבר הכי נורא שיש. להתעורר וזה ולא. אוקיי, זו השאלה הכי קלילה שיש. אם יש פה בן אדם אחד שבחר שקל, הוא הבן אדם הכי מטומטם בעולם וצריך לקחת אותו ולסקול אותו באבנים. לסקול באבנים זה כאילו לקחת אותו ופח, פח, פח. אוקיי, שקל זה שקל. דולר זה 3 שקל 72, משהו כזה, אתם יכולים לבדוק אותי. what the fuck, זה כפול 3. 31,000 אנשים בלי מוח אין להם כלום בקופסה. 30,000 אנשים בלי שכל, אין לי 30,000 אנשים מוח בעולם הזה. איך 3 שקל לעומת שקל אחד, אין לי אנשים מוח בקופסה. אוקיי, קקי או פיפי, זו השאלה הכי קלילה שהייתה, כאילו פיפי, ברור. כן, פיפי זה הקל. תקשיבו, הוא כבר אומר, יש מצב שהשאלות חוזרות על עצמם כמה פעמים, סליחה על זה, כאילו, הנה כן, לראות טלוויזיה או להיות במחשב, הנה רואים זה חזר. להיות במחשב, כאילו, אני לא יודע למה. זה מדי פעם פשוט חוזר. טוב, אבל תתרגלו, להחזיק בשיא אולימפי, להיות הבעלים של חברה מצליחה. מה אכפת לי משיא אולימפי? ברור. אני מיליארדר או סתם, כאילו. לאכול אורז עם כף, לאכול אורז עם מזלג. למה אני צריך כף? הנה, חולצה רטובה או גרביים. הנה, לשיר, לנגן. לצאת עם מישהי שתמיד נראה או נראית בת 80. מישהו נראה בן 12. תקשיבו, אני בן 12, אין לי בעיה. אני בן 12. לקפוץ כיתה, להישאר שנה בגן. אני מעדיף להישאר שנה בגן, כי כאילו, אתה בא לכיתה א', אתה בריון, כאילו. הם בני 6, אתה בן 7. ואז ככה זה לכל השנים, כאילו. אבל אם לקפוץ כיתה זה א', אומר שכולם שאתה חכם יותר מכולם וזה. אבל אז אתה זה שמקפקפים אותו. כאילו, מי לקפקף אנשים שאתה בן 6, שהם בני 6 ואתה בן 7, פתאום קפקפים אותך, אתה בן 7 הם בני 8, זה לא משהו טוב.
אז עדיף לי להישאר שנה בגן. לקפוץ כיתה אני לא מסכים. להיות איש... תקשיבו, זה לא הגיוני להיות איש חכם מאוד, אבל עם משכורת ממוצעת, כאילו, משכורת ממוצעת בישראל זה 11,000 שקל, זה מלא, כאילו. אבל עושר, יש משפט שאומר, לא משנה, שכחתי את המשפט. בקיצור, להיות עשיר אבל טיפש זה עושר, אבל להיות חכם מאוד עם משכורת. זה לא אפשרי, אבל נסגור עם השאלה. אני מעדיף להיות חכם, כאילו. כי אני בטח, כאילו, יהיה נדל"ן, לחיות בעבר, לחיות בעתיד. לאכול ארוחה אחת ביום זו שאלה שהייתה. לעשות סקי, אני לא יודע לעשות סקי. וזה מפחיד אותי. יגואר או פרארי? פרארי קל. לגור בעוד ביער, לגור היה. פייסבוק, אין לי שמץ מה זה. אני אלך על פייסבוק, אין לי משהו, אין לי שמץ. לשלוט באנשים, לציית לאנשים. מה ההיגיון? שאנשים יחליטו עליי או שאני אחליט עליהם. יין או בירה, לא ולא. אני מעדיף בירה אם כבר, כאילו. אני ילד בן 13, מה אני שיקור? אדידס נייק היה את זה, אני זוכר. נו, what the fuck? קלמנטינה או תפוס. מי אתם אנשים שאוהבים קלמנטינה? מי? what the fuck? קלמנטינה זה כל הרוע בעולם. כאילו, אנשים, אי פעם שמעתם על מיץ קלמנטינות? ואם מישהו אוהב מיץ קלמנטינות, יש לו בעיות. what the fuck? קלמנטינה זה ריח של חרה. נכנסים עם זה לאוטובוס. כל מיני מקומות, זה נוראי. מהו שתפוז? 28,000 אנשים קלמנטינה, אנשים מפגרים בעולם הזה, וואו. אדר או נוי? מה שמות של ילדות? מה אני מעדיף? נוי, יאללה. נוי הכוונה כאילו כמו יופי ואדר כמו לא יודע מה. לא הבנתי את ההיגיון של שאלה. חום היה את זה, נו באמת, למה אוקיי, לחיות עם חשמל ללא הגבלה, אבל להביא מים באר, לחיות עם מים זורמים ללא הגבלה, אבל ללא חשמל. ברור עם חשמל, כאילו, מים אני, זה יהיה תירוץ כזה, נגיד ההורים שלי חופרים לי או משהו, או הבת הזוג העתידית שלי תחפור לי, משהו כזה. ואז אני אתאמן. סליחה רגע, אני הולך להביא לבאר, בום, חצי שעה של חפירות, הם שוכחים מה הם רוצים ממני, בום, נפטרתי משיחה עם ההורים שלי. ועם חשמל, כאילו, חשמל זה חייב חשמל, אם זה ללא הגבלה זה אומר שאני כנראה גם לא משלם על החשמל, כאילו, אם זה ללא, ככה או ככה עכשיו יש לי חשמל ללא הגבלה, פשוט משלמים עליו, ואם יהיה לי, כאילו, ללא הגבלה, גם אותו דבר עם מים, אבל כאילו, והמים יהיו בחינם או החשמל, ברור שהחשמל, כי מהבר גם זה חינם, זה חינם. אתם מבינים מה אני אומר? טוב, יאללה, נעשה עוד שתי שאלות. להיות עני בלי כלום, אבל עכשיו שמח בחלקו לנצח, להיות עשיר. אני חושב שהייתה את השאלה הזאת, אבל אני עדיין. וואו. אני מעדיף, שנייה. להפליץ פלוץ חזק כל חצי שעה. תקשיבו, הכוונה נראה לי כוונת המשורר אני כאן זה ככה, שזה פוק חזק אבל לא מסריח כל חצי שעה, אבל נגיד להפליץ פלוץ חלש אבל מסריח מאוד כל 5 דקות. מתישהו יגלו שזה אני, כי אני אריח כמו חיריה, והחדר שלי יריח כמו חיריה גם, או כמו בריחת גופרית. אני לא אוהב בריחת גופרית, כאילו. וכאילו יבינו בסוף, יתרגלו לזה שאני מפליץ חלש אבל אין ריח. כן. אוקיי, שמישהו ייבא בך כל לא זה היה למות במלחמת העולם השלישית או על ידי מטאור. תקשיבו, אני אגיד לכם את זה ככה או ככה אנחנו עוד רגע במלחמת העולם השלישית. שתבינו, אוקראינה ורוסיה כבר 90 טריליון שנה כבר במלחמה, הם נראה לי איזה 4 שנים במלחמה או שכבר הסתיימה.
כל פעם ישראל עם חמאס, עם חיזבאללה, עם איראן, עם תימן, עם כאילו כולם, ועכשיו כאילו צפון קוריאה עוד רגע תתקוף את דרום קוריאה, אתם מבינים מה אני אומר? כאילו, היא קרובה, המלחמה מתקרבת כאילו, אז אני כבר אלך על מטאור, כי מטאור זה יותר. טוב חברים, זה היה הסרטון, אני מקווה שנהנתם.